טוב מאוד, לילה טוב מאוד, שבוע טוב ומשובח, אנחנו שוב כאן איתכם בשבוע מרנין, עם כל הדברים הטובים שקורים פה, ועם כל האנשים הנפלאים שיש לנו כאן בעם ישראל, וכולם יהיו איתי כאן אולי חלקם בעזרת השם. הלילה תתארח פה טל גלבוע, פעילת זכויות בעלי החיים, ויועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי החיים. מדהים שהיא גם כאילו יועצת וגם היא זכויות, היא עושה אותו דבר, כן. והלילה יהיה פה גם השף יהב קריטי, שילמד אותנו להכין משקעות מתאימים לימות החורף הקרירים. וכרגיל, המון המון הפתעות. אבל קודם כל, תראו איזו דרך נפלאה לפתוח את השבוע. עם בשורה כל כך משמחת, ישראל מחכה לפולארד. וואו, כן, איזה כיף. האמת שזה באמת מרגש. אין מי שלא יתרגש. יונתן פולארד, איש חופשי. ואני אומר את המילים האלה ואני באמת מתרגש. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יונתן, סע הביתה, בוא הביתה, קח רכבת, קח אווירון, מחכים לך בזרועות פתוחות, אתה תקבל מאיתנו חיבוק מקרוב, מרחוק, לא משנה, רק תבוא כבר. זה באמת משמח, לא צריך להתבדח על זה אפילו. איך אפשר לבטא את מה שאנחנו מרגישים עכשיו למעשה? תראו את זה. מוצפים, נכון מאוד. אנחנו מוצפים גם בגלל הידיעה המשמחת הזאת, וגם בגלל מערכת הניקוז של נס ציונה. אבל דעו לכם שזה יכול לקרות לכל אחד. כן, שימו לב, אביב גפן נתקע בהצפה בראשון לציון וחולץ, לא ככה עם הגיטרה, הוא חולץ בשלום, ברוך השם, מספרים שם חלץ, אמר לו, זה לא פנס, זה רק אור הירח. ואביב, שבאותו רגע הרגיש שקצת מעונן, הוא השיב לו, תודה, לנצח אחי, אזכור אותך תמיד. יופי, יופי, יופי. שמור על עצמך, אבוב, אביב, כן, באמת שמור על עצמך. אנחנו אוהבים את השירים שלך. ומזג האוויר גורם להרבה בלגן, לא רק בנס ציונה, תראו את זה. עשרות קרישים סמוך לתחנת הכוח בחדרה, כן, זה קורה הרבה פעמים אגב, מתחממים עם שם המים, ומדווחים שאגב שבאותו הזמן עשרות סטארט-אפיסטים הגיעו לחדרה וניסו לשכנע את הקרישים לתמוך במיזם שלהם. הקרישים בטח ירצו נתח מהרווחים, או נתח מעוד דברים, אבל זה כבר עניין אחר. וקייק, שימו לב לקייק שיצא ללבנון, חותר קייק, הוא מהקריות, קריית עטה, והוא סיפר שהוא בסך הכל יצא לחפש קניון פתוח באזור. אחי, נסחפת, עברת כל גבול. אז כאמור, כל האירועים האלה הסתיימו בשלום, תודה לאל עם הרבה גיבורים, ולנו נולד אתמול גיבור חדש. הנה הוא, פיטר פלצ'יק. מקווה שאני אומר את זה טוב, כאילו בג'ודה זה הקובוץ חסר, הוא אף פעם לא עשה גול בראש מילה, לא יבוא צירה בפתח. פיטר יא אלוף, כבשת את אירופה, אלוף אירופה בג'ודו, מדלת זהב, זה לא עניין של מה בכך, כן? וכל זה תוך כדי אליפות שהיא תחת מגבלות הקורונה, לבצע איפון רק עם המרפקים, או כשאתה עם המסכה אין לנשום, והמזרון הוא כולו בעצם בריכת טיפתית אחת גדולה, זה חתיכת אתגר. אז ישר כוח, פיטר הגדול, כל הכבוד, כפול אפילו. ואם כבר כבשנו את אירופה, בואו נראה מה קורה בשאר העולם. אוקיי, זה באוסטרליה, 1.7 מיליון תושבים שהו בסגר, כן? בגלל עובד פיצריה, כן? האיש הזה, כולם נכנסו באדלייד, שבדרום אוסטרליה, נכנסו לבידוד, בגלל שעובד פיצריה שיקר. הוא טען שנכנס רק לרגל הפיצריה, וכך נדבק, וזה גרם לרשויות להחליט שהנגיף מדבק מאוד, והכניסו את כל התושבים לשישה ימי בידוד. אתם מבינים? לשקר אין רגליים. יש לו טוסטוס. גבר, אני במקומך לא הייתי בונה על טיפים לתקופה הקרובה. אולי תחשוב על הסבה מקצועית? אולי פוליטיקה? ועוד בעולם, שימו לב לזה, גוף, כן? שימו לב לזה, מדובר בהתגלו גופות של אדם עשיר ועבד לידו, שניהם קפאו בפומפי. מדובר בכמעט 2,000 שנה, גילו אותם לאחרונה. מי הם היו, עשיר ועבד? מעניין, אולי זה אציל איטלקי ושליח פיצה. מפיצה פומפי נמסר בתגובה, אנחנו עדיין מתחייבים לחצי שעה מרגע ההזמנה. והנה עוד בשורות משמחות ממש. המחקר שמוכיח שאפשר להפוך לצעירים יותר, כן. ואיך זה מושג? הכל באמצעות טיפולי חמצן בתא לחץ. תא לחץ, אה? בואו לבית שלי 10 דקות לפני כניסת שבת ותראו מה זה תא לחץ אמיתי. ואני לא נהיה צעיר יותר מזה, זה לא ככה. אוקיי, לא כל כך הבנתי כאילו מה התגלית הזאת, נסחפו קצת עם הדבר הזה. כל היום אנחנו עם המסכות האלה, בידוד, הצפות, מתחת למים, עם קרישים, מעל קרישים, מעל המים, לבנון, קייקים. לא צריך להיות בוגר מכון ויצמן כדי לדעת שחסר לנו חמצן. תנו לנו ממנו בשפע, מה יש? אל תשמרו הכל לעצמכם.
ומה באמת נותן לנו חמצן? ידיעות כאלה, שימו לב, יוזמות וחסד בעם ישראל, שהן כמו אוויר לנשימה בשבילנו. אמיתי! דיברנו קודם על הצפות, בואו תשמעו על מישהי שסבלה מהצפה, והקהילה נרתמה במהירות לסייע לה. לילה טוב מאוד למירי ישעיהו! מירי בן ישעיהו. מירי בן ישעיהו, איך נפל, הבן הזה תמיד הולך, הבן עובד. אוי, סליחה, מירי בן ישעיהו, נתחיל את השיחה מחדש. שלום למירי בן ישעיהו, מה שלומך? ערב טוב גיל, מה נשמע? ברוך השם, זה לא גיל אגב, זה גיל. סתם, לא, זה גיל, זה בסדר, זה בסדר. איך את מרגישה עכשיו? יאללה, מההתחלה. לא, למה? אנחנו כבר בעיצומו של הדבר. איך את מרגישה עכשיו? הצפות בשכונת קריית מנחם, אנחנו כבר רואים אותם. אנחנו כבר רואים אותם, אז וואו, זה יוצא מהמזגנים, המים, זה נזילה, זה לא מי מזגן, חברים. וואו, נעלי בית, הכל מוצף. מירי, זה הבית שלך. הזוי לחלוטין, מה שקרה באותו ערב. כל הבית מהחלונות, מהחדרים של הילדים, כל הבית הלך כליל. מוצרי חשמל, מיטות, מצעים, כל מה שהיה בבית. פשוט גרם. ממה? איך זה קרה? מהגשמים חדרו? האמת היא שהגשמים שבאים עלינו לטובה, נראה שלא עשו כל כך טוב למנול שהיה סתום, וכל המים פשוט עם הביוב דלפו אליי לתוך הבית. יאו, מה, וכאילו זה בא בשצף, בהפתעה, או שלאט לאט היה זמן להתארגן, לקחת משהו, את הילדים, את הבן, מה? אתה לא מבין. אחת לפנות בוקר, הילדה צורחת, ואני ניגשת אליה, מה קורה, למה את עירה בשעה כזאת? היא צורחת, ואני צורחת, לא הבנתי מה קורה, לא ידעתי איך לעצור את זה, זה היה שטף מטורף של כמעט שעה, שעה ומשהו, לא הבנתי איך לעצור את זה. תגידי, מירי, אני יודע שאת בעצמך עוזרת לאנשים אחרים, נכון? את גברת פלפלת נקראת, ואת עוזרת להרבה אנשים בימים כתיקונם לקהילה, נכון? ופתאום הקהילה עוזרת לך. איך המרגש ב... את מופיעה, אנחנו רואים פה תמונות, שלך כגברת פלפלת, מתנדבת ועוזרת להרבה אנשים, ואיך זה פתאום עכשיו מרגיש שצריך יד מבחוץ? זה הדבר הכי מרגש שיכול לקרות לי, כבן אדם שמתגייס כל כך הרבה למען הקהילה, ואני עושה אירועים, פתאום זה חזר אליי, בגדול, מגופים, מאנשים, ממקומות לא צפויים. באמת, כאילו גם משפחת השב"ס, במגב, בעיריית ירושלים. ומה הם עשו? בפועל, מה קרה בפועל? מה, הם באו לייבש? איך הם עזרו לך בעצם? נשות הכל האישה, השכנים והמשפחה המהממת שלי, אתה לא מבין, גיל, נכנסו אנשים לבית, כמו שאני מסבירה את זה, אלם טוטלי, 30 איש, אני לא יודעת מי הם, באים עם הגב, גורפים והולכים, מכל הסוגים, מדהים. מדהים. זה כל כך מדהים, לראות... והחידוש הרהיטים, הבנתי שגם בזה הם עזרו, נכון? גם תרמו קצת, פתחו גם את הכיס, לא רק את הלב ואת הידיים למגב, נכון? לא שמעת? אני הבנתי שגם הם אספו כספים ו... באו לסייע בחידוש הרהיטים ומה שחסר, מה שנסחף שם. אז לגמרי, אנשים פתחו פייבוקס ובאמת תרמו המון. דוד ילין שפתחו פייבוקס ובזכות זה קניתי מכונת כביסה. בית ספר של ילד שקנה לי מקרר, משפחת נחום שתרמו לי מיטות, המון אנשים טובים וחברים טובים שנתנו כסף ובזכות זה... הצלחתי להרים את הבית המהמם הזה. מדהים, מרגש, באמת תודה לכולם. מילה תודה ממך ככה, זה שלוש מילים? גיל, תודה לכולם, זה לא ברור מאליו. עם אחד שפה בזמן הזה אתה רואה את הנתינה שלו, מרגש ביותר, השם ישמח אתכם. איזה יופי, תודה. תודה מירי בן אליהו. תודה, תבורכי. לא שמעתי? ניפגש בשמחות. בעזרת השם, תייבשו ונגיע, אנחנו פשוט עם סנדלים פה. נגיע גם נגיע, תודה, תבורכי, ושיהיה לכם רק טוב, ורק מים של חסד, שיהיו דברים טובים. אוקיי, איזה סיפורים מרגשים, תמשיכו לשלוח, לעדכן אותנו בכל הדברים הטובים שעושים סביבכם. עוד שנייה תהיה פה טל גלבוע, זוכת האח הגדול, ופעילת זכויות בעלי החיים שמייעצת היום גם לראש הממשלה ולעוד רבים אחרים. הנה היא פה.
כיף. טל גלבוע, מה, כאילו, מה קודם? יועצת ראש הממשלה כבר? או שפעילת זכויות בעלי החיים? איפה את שמה את הטייטלים? חד משמעית, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים. קודם זה הראשון. הראשון, זה... כמובן, את אומרת. קודם כל זה כמובן, כי אני חושבת שהמאבק הזה בחיים לא היה, לא חושבת, אני יודעת, שהמאבק הזה בחיים לא היה בכזו נקודת מפתח, לא בארץ ולא בעולם, ואם הגענו עד הלום, מה שנקרא גאה מאוד. זה בזכות התמיכה של, של משרד רוהם, את אומרת גם. חוץ מהדברים שאת עושה. נכון, אם את שם את זה ראשון, אז יש לזה משמעות. הדברים שאני עושה היום הם משפיעים ברמה הלאומית, ואני חייבת להגיד שעיני העולם נשואות כולו, באמת, לתפקיד הזה. בדיוק עכשיו הייתה כתבה באנגליה. מקום שישי במשפיעים בעולם? שביעי, ברשימת 100 טבעונים. אני התחלתי, תמיד אני מתחיל בשתיים, כי אני אומר, ראשון זה... אוקיי. אז מקום שביעי בעולם, במשפיעים על בעלי החיים בעצם, נכון? מה זה זכויות בעלי החיים? ממש על היותם. נכון. איך זה התחיל? איך התחיל הסיפור שלי? עם בעלי החיים, כן. קודם כל, תמיד חשבתי שאני אוהבת בעלי חיים. אמנם לאבא שלי, זכרונו לברכה, היה מפעל לבשר. נקניקים. נקניקים. אבל עדיין כל חתול וכלב... חשבתי שבעלי חיים זה כלב וחתול. ותמיד כשהיינו מוצאים ברחוב, יכולנו להביא הביתה, למרות שגם היינו קונים בעלי חיים. אבל היה איזשהו רגע מכונן שהייתי בטיול בשבת. אנחנו ברקע רואים אותך עם כל בעלי החיים שלך, תכף תספרי לנו עליהם. זה בימי מוץ, כן. אוקיי, נכון, זה לא בבית, נכון, נכון. אבל יש לך בבית איזה 8 או 9, נכון? יש לי עכשיו 5 כלבים, לפני שבועיים נפטרה כלבה אחת שלנו, אבל כן, 5 כלבים, אבל זו לא הנקודה. הנקודה היא שבאמת, באותה שבת, כשתמיד היינו נוסעים טיולי משפחות, עושים על האש ורצה גורל, ובאותה שבת אני ראיתי איך לוקחים לפרה את העגל שלה, ומאז השתנו החיים שלי. זה מפגש עם חקלאי, מפגש אקראי כזה, נכון? בטיול. עם בן אדם שמגדל עגלים לשחיטה. וכששמענו את הצרכות של הפרה, ואת ה... היא נגחה בגדר וצרכה, ואני, כמה שחושבים, בחורה רגישה, לא, באמת לא, אין בי כזו רגישות, אבל פשוט עמדתי ובכיתי, אי אפשר להתעלם מהצרכות האלה. ואני שאלתי אותו מה קורה, והוא סיפר לי שהוא מפריד בינה לבין העגל שלה, ואני אמרתי לו, אבל היא כולה פרה. זאת אומרת, אני השתמשתי במילים האלה, היא כולה פרה. ואז הוא אמר לי את המשפט, שהוא בעצם שינה לי את החיים, הוא אמר לי, היא קודם כל אימא. ואז הוא סיפר לי, זה בעצם משק בשר, פתוח, והוא סיפר לי שביום שלוקחים את כל העגלים לחוות הפיתום, הפרות נשארות שם בין 2 ל-3, עד שהן מבינות שהעגלים לא יחזרו, והן חוזרות למשק. אני אימא, ואני לא רוצה להגיד לך מה יקרה, אימא ל3 בנות. 3 בנות, 3, כן. ואני לא רוצה לספר לך, כי אני בחורה מאוד מנומסת היום, מה אני אעשה למישהו שיגע באחת מבנותיי, והחלטתי שאני לא לוקחת בזה חלק יותר. הפסקתי לאכול בעלי חיים, והתחלתי במאבק. אז זה התחיל מאותו מפגש בעצם, חקלאי. זה היה בת כמה היית במפגש הזה? כבר 32, זה לפני עשור. אוקיי, אוקיי. כי בילדות עצמה היו בעלי חיים ככה? היו סביבך בעלי חיים? היו בבית? בבית, במקרר, בקיבה, בכל מקום. במפעל. All over. All over. All over. והילדות לא הייתה כזאת פשוטה, נכון? כן. עברת כל מיני עניינים. עברתי עניינים. העניינים האלה עשו אותי להיות מי שאני היום. בוודאי, בוודאי. כולנו עוברים עניינים. אגב, סתם ראיתי... לא סתם, אבל אנחנו מאמינים שבאמת בכל בהשגחה פרטית. אבל היום הוא יום הפטירה של אביך, שאותו אהבת מאוד. ואני קראתי שהאופן שבו קיבלת את ההודעה דומה מאוד לאופן שבו אני קיבלתי את ההודעה על פטירת אבי. זה טלפון בבוקר, נכון? במילים, 2 מילים בלבד. אבא מת. ככה בדיוק, ככה הודיעו לי. גם כן, אחי, אני חושב שאחותך התקשרה אלייך, נכון? אותו דבר, כן. והיום בדיוק זה יום, גם אני זכרה ב-2006, גם לך, והיום זה יום הפטירה שלו, נכון? כן. זה היום שאני מתארת, היום בו השמיים נפלו והאדמה רעדה. אבא שלי היה החבר הכי טוב שלי, היה המשענת שלי, היה אבא, באמת, יכולנו לדבר על הכל. ולמרות השנים הקשות בילדות, ובאמת היו שנים קשות, היינו בית מאוד עמיד מרעננה, ומבית מאוד עמיד ברעננה מצאנו עצמנו בדיוק במקום השני, שאין אוכל, אין מקרר, דברים כאלה. ובשנים האחרונות אבא שלי ואני, הייתה בינינו מערכת יחסים מדהימה, וכשאחותי התקשרה אליי ואמרה לי, אבא מת, אי אפשר לתאר את ההרגשה הזו, אי אפשר לתאר את הדבר הזה במילים, המוח שלי קיבל את הגוף. אני פשוט מצאתי את עצמי על הרצפה, ומה שהיה מדהים זה שהבת שלי, שהתגייסה השבוע לצבא,
היא הייתה בת 4.5, והסתכלה עליי, והיא התעוררה, אני כנראה צעקתי, והיא התעוררה והסתכלה עליי, והיא שאלה את ערן, הגרוש שלי, מה קורה לאימא, ואז הוא אמר לה, סבא נפטר, וסבא עלה לשמיים, ואז היא אומרת לו, אתה צריך לעזוב אותה עכשיו, היא צריכה להתפלל. זו הייתה פשוט הזיה, היו כל מיני הבלחות כאלה, זה היה קשה, לקח לי הרבה זמן, לקח לי שנה וחצי לצאת מהטראומה הזו, לפחות. אחרי זה 4 שנים עד שהשלמתי עם זה, אבל אני בטוחה שאבא שלי מאוד מאוד גאה בי. שרציתי לשאול, אני בטוח גם. אני בטוחה שהוא גאה בי, והוא לימד אותי המון המון דברים. הוא היה איש עבודה, בן אדם מאוד מאוד חרוץ, תמיד אמר לי ללכת עם האמת שלי עד הסוף, ואני חושבת שאני מיישמת את זה. מדהים, תגידי, במה הוא יותר גאה בפעילות שלך? וקירות שקופים, בזכויות, ראש הממשלה, או בזכייה, באח הגדול. אני חושבת שהכל, הכל סיבה לגאווה. האח הגדול היה אחד ממוקדי השינויים הכי גדולים שיכולתי לעשות לעצמי ברמה האישית, אבל גם עבור מה שנקרא המאבק החברתי הזה. זה היה שינוי תודעה מהפכני במדינת ישראל. אנשים לא ידעו מה זה טבעונות. ואחר כך הפכנו להיות המדינה הטבעונית ביותר בעולם. נכון, הטבעונית ביותר. גם צהל, הצבא הטבעוני ביותר. צהל יותר טבעוני מאשר מאשר המדינה. כן, כן. צועד על קיבתו, בעיקר בצמחים וזה, נכון? צהל, הצבא המוסרי ביותר בעולם. זה בטוח. גם החזק ביותר בעולם. גם החזק ביותר בעולם. הטוב, הכל ביותר בעולם. הכל ביותר בעולם. את עושה הרבה דברים טובים, גם לא תמיד שקשורים בבעלי חיים. אבל בעניין הזה, יש לנו מישהו על הקו שאת צריכה לזהות את קולו. וואו. אוקיי? לילה טוב מאוד לקול הבא. תזהו אותי בשנייה אחת. תזהי אותה בשנייה אחת? ממש לא. ממש לא, תן לנו עוד שנייה. איזה מביך, בוא תזהו אותי בשנייה אחת? לא. לא? הוא קשור, הוא גם חובב חיות מושבע. נו, אז תדבר רגע. אז מה העניינים טל, מה קורה, הכל טוב? עוד לא? איזה נורא, איזה מביך, למה, למה? מה זה מביך, שאני אגיד לך איך קוראים לי, אתי מובכת באמת. מתי דיברתם בפעם האחרונה? לפני יומיים. יומיים, נו? שיחה, שיחה, גם מצחיקה, גם נעימה, כן, אני לא מבין את זה. הוא איש גדל גוף. מישל, כפרה עליך! רק שתדע לך שהאקוסטיקה פה ממש לא סבבה. אז זהו, זהו, כי הבכת אותי פצצות עכשיו. לא, אין דבר כזה, אין דבר כזה. כפרה עליך נשמה. מישל טרוני, אתה בטלפון נשמע קצת יותר עדין מהלוק. אתה מבין? מה שלומך? לא, צריך לשנות שם משהו בסטאר שנשאר קשור. מה שלומך, תגיד בימים אלה, הרבה עבודה. הרבה עבודה, הרבה עבודה מכל הכיוונים, גם עבודה עם פעילות בעלי חיים, גם עבודה ביום יום. אז כן, בפן האישי, כן, הרבה עבודה. אני דרך אגב שמעתי את כל השיחה עם טל, באמת טל, אני הקשבתי, אני כמה דקות על הקו, ואני, מה זה גאה ברמות, באמת, ואני משתתף בתאריך על היום הזה של אבא שלך, ואני חייב להתחיל בזה שאני גאה בך, ותמיד הייתי גאה בך, ועדיין גאה בך, לכל השיחה הזו, באמת, את... כפרה עליך, כמה פעמים אמרתי לך, איך אתה מזכיר לי את אבא שלי? נכון. הרבה פעמים, נכון. זה פה, הכל בהשגחה פרטית. תגיד, מישל, איזה משהו, טוב, אנחנו רואים שאתה כבר בתוך זה ומשוחד, אבל תן לנו איזה משהו, איזה אנקדוטה ככה חיובית על טל שנתקלת בה שאנחנו לא יודעים. אוקיי, יש לי הרבה תאונות דרך להביא על טל, אבל קודם כל אני אתחיל בזה שאני לקחתי אותה כדוגמה לגבי הנושא של בעלי חיים. איך שהיא הייתה קשוחה, וקשה, והלכה בדרך שלה, למרות שהרבה אמרו לה, זו לא הדרך, זו לא הדרך. נכון, יש הרבה שלא יסכימו, ובסופו של דבר ישראל עם בירת הטבעונות העולמית, וכמו שדיברתם על צהל, והדור החדש, אני רואה מה קורה עם כל ההודעות ששולחים לנו בלי הפסקה, אנשים כן מתקדמים וכן מפתחים חמלה כלפי בעלי חיים. אני מבין שיש כאלו שאוכלים בשר. אני רק לא רוצה לשמוע את המילים של בעלי חיים לא כואב להם, הבשר הזה לא כואב שמתעללים בהם. כולנו באותו ראש, אף אחד מאיתנו לא רוצה התעללות בבעלי חיים, בראש ובראשונה. מפה זה שחונכנו בדרך אחרת, כזו או אחרת, זה תמיד אפשר לשנות, או לפחות להבין וליישר מבט אחד לשני ולהגיד, לפחות בוא נתקדם לכיוון מסוים. מישל, זה מה שאני רואה את זה, ואני גם כן מתרכז בזה, ורץ קדימה איתה, אני גם לא אוכל בשר דרך אגב. אז זה מה שרציתי לשאול, האם היא השפיעה עליך, כי אחד כמוך שצורך פחממות, אתה הרי צריך קצת פחממות במהלך היום. אז אני חייב להגיד לך, גילה... חלבונים כמובן, סליחה, חלבונים, לא פחממות כמובן. אל תגיד לו את המילה פחממות למישל. כמובן, לא, לא, חלבונים כמובן. חלבונים. צורך כמוך. אני חייב להגיד לך, תקשיב, לא צריך לאכול מן החי כדי להיות שרירי, אני
מרגיש הרבה יותר טוב. נכון. ואני לא משקר, אני אומר האמת. יש את זה בהרבה מקומות אחרים, נכון? איך אתה צורך את החלבונים? ולא עושים אותך עייף, ולא מעלים אותך במשקל סתם. כל החבר'ה איתי בעבודה, יש לי חברה נקראת עמוזה, כל החבר'ה שלנו בחברה, 200 עובדים, כולם, כולל כולם, הפסיקו כמעט לצרוך בשר, זה לא יאמן. מדהים. וכולם אומרים, אני מרגיש טוב, אני נשבע, אני אמיתי. וכולם עתירי פרוטאינים, נכון? בסרטונים אני רואה שכולם עתירי פרוטאינים שם, צריכים לצרוך את זה. אז מה, לוקחים את זה בעיקר מהצומח, משקדים, מאדמה? זה לא כמו שהיה פעם שצריך לשלב קטניות. יש לך היום סייטן, יש לך מיליון, יש לך מיליון. תחליפים, נכון? בטח, בעלי תחליפים. יותר טעימים, זה מצחיק, אפשר תגיד לי לא נכון. כן, לא, למה? אני יודע שיש. יש חברות כאלה, לא מעט, אנחנו מכירים ויודעים. בדיוק, היום העולם השתנה, תשמע, מה שהיה פעם. ביונד מיט וכולי. כולם אמרו פעם, תשמע, אז מה אני אוכל? אני מבין את הגישה שלכם שהייתה פעם, אבל התקדמנו טיפה, יש מה לאכול. בואו נפתח חמלה כלפי הבעלי חיים. קודם כל, באמת, כמו שטל אמרה, היא אמא וכואב הלב, אמא זה בראש ובראשונה. לאחר מכן, אנחנו נשמות, כולנו פה נשמות, למה לפגוע בנשמה אחרת? מישל, נשמה, אפרופו נשמות, אני רוצה עוד מילה אחרונה להחליף עם טל, ולא נותר לנו הרבה זמן, אז אני מודה לך באמת מקרב לב. אני אוהבת לנות, אני חולה עלייך. אנחנו ניפגש, אתה תבוא אלינו בעזרת השם, נתאמן פה ביחד. אני יותר מאשמח, תודה רבה. שמור על עצמך, להתראות, תודה. כשראש הממשלה התקשר אליי והציע לי את התפקיד, הייתי עם מישל באוטו. באמת? כן, אז הוא אומר לי כל הזמן, תספרי לכולם עם מי היית באוטו בזמן שראש הממשלה התקשר אלייך. חמוד. והנה, אנחנו רואים תמונה, ואיך, באיזה תדירות יוצא לכם לדבר? מישהו, חבר שלי הראשון, אמר לי יום אחד, אחרי שעלה הסרטון הזה, הוא אמר לי, אני רוצה אישה שתסתכל עליי כמו שאת מסתכלת על נתניהו. עם המפה ברקע. לא יודעת מה רואים פה, אבל איש ראוי להרצה לקחת את כל הנושא הזה של בעלי חיים. אתה יודע, בטח במדינה כמו שלנו, מדינה מאוד מאוד מורכבת, בלי בושה, עם הרבה אומץ, מגיע לו פשוט כל הכבוד על זה. זה כל כך לא מובן מאליו. זה הוא וכל המשפחה שלו. יפה, טל, תשמעי, זמננו תם, לצערי הרב, כאילו, אנחנו נצטרך להשלים את זה בהזדמנות אחרת, אולי עם קצת כמה בעלי חיים ככה מסביב. וואו, אני ממש אשמח, אני אקח אותך לסיור. ושניפגש בשמחות, בימים שמחים. אף שאומרים שיום בהסתלקותו של אדם זה יום שמח עבור נשמתו, לפחות בזה. אפשר להתחבר לזה. תודה רבה, תודה, בשורות שמחות וטובות. ומיד אחר הפרסומות יהיה פה השף יהב קריטי ללמד אותנו להכין משקאות חמים ללילות החורף הקרירים. פרסומות ואנחנו פה שוב, מיד. יאב קריטי. אני פה. איזה כיף שאתה פה. גם שף, גם סטנדאפיסט, אתה מופיע עם כל המטעמים והדברים הטובים האלה, נכון? וגם מצחיק את האנשים. נכון, סטנדאפ ובישול. יש, איזה כיף. אבל החורף הגיע, איזה סוף שבוע היה לנו. גשור! לא הוצאנו את האף מהבית. ונרטבנו. ונרטבנו. אז לא רק אנחנו, גם המון אנשים לא יכולים לצאת לדייטים עכשיו, נכון? אין בתי קפה, אין מסעדות, חסכוני, אבל חתונות אין. אז אנחנו נוציא את עצמנו לסלון, מהמטבח לסלון. חבר'ה, אפשר להכין משקאות נהדרים גם בבית. משקאות מיוחדים לחורף. נכון, נכון. לחמם את נפשנו. קודם כל, ויטמין C, תפוזים, לימונים, ננה, קצפת, זה בלי ויטמין C, אבל משקה שוקולטה. הבאתי פה גם משקה שוקולטה עם צ'ילי. עם צ'ילי, זה הצ'ילי שכאילו מערבבים אותו, נכון? במחיקו, בדיוק ככה עושים, ונותנים ביס, אין לך אומץ, אה? כן, למה לא? שם לא חי בנת אמון. למה לא? בטח, אין לי בעיה. אתה לא תוכל לדבר, אני רוצה שאוכל... לא, אני אוכל כאלה, מה אני... מה קרה לך? מלא אוכל כאלה, כן. השפעת בדרך, מפחידים אותנו, קורונה עניינים. לתרופה נגד אפצ'י, נגד נזלת, שים לב, לוקחים חלב, תרתיח חלב חם, או במיקרו, בפנג'ון, בפנג'ן. בפנג'ון. קחו לכם ג'ינג'ר, חברים, ג'ינג'ר. במזרח זו תרופת פלא. נכון. בארץ, יקר, לא קונים, מה קונים, תקנו. תקנו לכם את השורש כמה שיותר קטן, כי בדרך כלל עושים איזה חצי מוקפץ, ושוכחים אותו במקרר, מוצאים אותו בפסח. בחורף, אתם רוצים משקה חורפי טוב, טוב ומשגע, תרתיחו לכם חלב, קחו לכם חצי כפית של קורקום. תכף נדבר על הקורקום, כמה טוב. זאת תרופת פלא. הוא טוב למלא דברים, טוב הקורקום. טוב למלא דברים.
קפץ עלינו שמן חם, שימו קורקום, טוב נגד כוויות. נגד כוויות, יפה. נחתכנו מסכין, מדמם, קחו קורקום, נאטם, הופ, נעצר אדם, מקרש אדם מאוד מאוד מהר. נכבד לכם הרדיאטור, עצרתם בצד הכביש, קורקום, לא צריך קבלים. קורקום! הכל זה קורקום! חברים, תראו, ג'ינג'ר, תרופת פלא. איך יודעים שהג'ינג'ר טרי? ברגע שקילפנו, כמה שיותר צהוב, יותר טוב. יש לנו פה חלב חם, יש לנו פרוסה אחת של ג'ינג'ר, פרוסה שנייה של ג'ינג'ר, וקורקום, ומערבבים. הרבה, הרבה אומרים שזה באמת טוב לקורונה. מאוד בריא. וטיפה חמים, משמיד את הצלחת. זה מחמם את הפעם היה גוגל מוגל, נכון? נכון. אנשים רצו להופיע, היו צרודים. נשאר רק הגוגל. בצים, גוגל נשאר, מוגל הלך. הצליחו בגדול, אגב, אם היו יודעים, אז במוגל, היינו עושים הרבה כסף. יפה. השקף חורפי מצוין. אז זה חלב עם קורקום. חלב, קורקום וג'ינג'ר. להרתיח ביחד, יוצא פגז, טוב נגד סינון. מעולה. נכון, הפרסים נכון. לא פריירים. החברות האלה עכשיו של הזה, כל החבר'ה, זה מקורקום. עזוב את החברות, הפרסים לא פריירים, והם לא סתם מאוד מאוד בריאים. פרסי אחד חטפו לו את הילד. שתיים בלילה מתקשר החוטף, אם אתה רוצה את הבן שלך חזרה מיליון דולר. אומר לו, תגיד, הבן שלי אוכל שוטה? אומר לו, כן. סמיכה בלילה, אתה נותן לו? אומר לו, כן. תעשה טובה, תבוא, תיקח אח שלו. ותחזיר אותם ב-21, גיל 21. קורקום, מסבט טיבור, לפרסים אלופים. אז יש לנו, מה עוד, איזה עוד משקעות? יש לנו שוקולטה עם זה, נכון? שוקולטה וצ'יל, סיידר תפוחים. גם כשאתם עושים סיידר תפוחים, תבשלו אותו עם המקל קינמון, וגם את המקל קינמון אפשר לשתות אותו בתור קש. ברוך אתה, אדוני, אל מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן! הנה מה אתה חושב שאנחנו לא יודעים. שלך פה! הנה, לא, אבל הנה, אתה רוצה את זה, ברוך אתה. יאללה, יאללה, זרק אותה. בורא פרי... אדמה! תביא! טעים? מזכיר משהו של ילדות. כן, לא, זה פה... טעים הדני. איזה יופי. ואין פה משקי חורף, סחלב. סחלב חם, אפשר לעשות בצ'יק צ'ק. לא צריך להוציא דפים, לוקחים חלב, מרתיחים חלב, קורנפלור, מי ורדים, 10 דקות עם טיפה סוכר, מרתיחים על היבה נמוכה. ובמקרר. לא, לא מקרר, זה לא מעלה. זה להתקרש, לא? שלא? נכון, חצי דקה במקרר אפשר, מי שמזדרז, אפשר להעביר לכוסות חמות, ואז... וגם לחמות להעביר. לחמות אפשר גם להביא. אני לא מסתדר עם חמותי, קורה? לא, אל תגיד ככה. תקשיב, לפני שבועיים... בשידור אתה אומר את זה, השתגעת? לפני שבועיים קניתי לאמא שלה כרטיסים לאילת, פתחו את אילת. אשתי אמרת לי, מה, כרטיסים לאילת? חשבתי שאתה לא סובל אותה. אמרתי לה, מה את רוצה? שמעתי שהנוף שם עוצר נשימה. מאז היא מתה עליי. אוקיי, אל תנסו את זה בבית עם חמותכם. אז אני מודה לך. שף קריתי במוצא תימני, ולכן אנחנו נסיים בשיר תימני. תודה שהייתם איתנו, תודה לטל גלבוע שהייתה פה, לשף המתוק, למישל טרוני טרוני עם קובוץ חמץ למעלה, ולצופים בבית, וכמובן לצוות שבלעדיו אני אבק. תודה שהייתם יד אחרינו, עדן הראל מארחת את חברת הכנסת מירב מיכאלי. מחר יהיה פה באולפן השחקן והזמר גולן אזולאי, ואחר כך יהיה פה גם טל מוסרי, ויהיו עוד הרבה הפתעות בהמשך השבוע, ועד אז תתאמצו להיות טובים, ואם יש לכם אפילו קצת כוח, תהיו אפילו טובים מאוד, זה תלוי רק בנו. לילה טוב מאוד. הלבנת פנים, הכוונה, כמובן היא לא במובן הפיזי של צביעת פניו של אדם בלבן או על כך שהוא נראה חיוור, אלא במובן המטאפורי, בישו או העליבו אותו, ירד לו סומק מהלחיים. מקור הביטוי הוא ממסכת בבא מציע, שם נכתב כל המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים. ומכאן נגזר השימוש במונח הלבנת פנים. כשמישהו מרגיש שמביישים אותו או פוגעים בשמו, הוא אומר בהשאלה, שפכו את דמי. איסור הלבנת הפנים אינו מופיע במפורש בתורה, אלא כפועל יוצא של מצוות התוכחה. הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא את עמיתך ולא תושא עליו חטא, שמופיע בספר ויקרא. על כך אמרו חז"ל, יכול אפילו את מוכיחו ופניו משתנות, תלמוד לומר, ולא תישא עליו חטא. כלומר, למרות שמצווה להוכיח אדם, אסור להביאו לידי בושה, וחייבים לעשות זאת בנועם. ואפרופו נועם, הוא הגיע נועם לאסוף אותי. נועם, איפה אתה? מחכים לך כבר, נו?